אהלן חברים, היום נדבר על טיון דביק. טיון דביק, איך נראים העלים שלו? טיון דביק הוא צמח מרפא מאוד ידוע בעל היסטוריה ארוכה, במיוחד פה באזור שלנו. הטיון גדל כמעט בכל חור, בצידי שבילים, בתעלות, במעזבות. אפשר להכין אמבט עם עלי טיון דביק ולטפל בכאבי פרקים, בעיות אור ואפילו תחורים. חליטה של טיון דביק יכולה להוריד לחץ דם. להכין מיצוי שמן מטיון דביק ולמרוח אותו על כוויות, פצעים פתוחים, עקיצות יתוש. אז אם גם אתם רוצים להוסיף לערכת הטיולים שלכם שמן טיון דביק שירפא לכם פצעים וכוויות ועקיצות יתושים, שתפו את הסרטון הזה גם עם אחרים, אפיצו את המידע ושיהיה בהצלחה.